אתם עומדים לשנות את כל מה שחשבתם על מייקאפ עד היום. המייקאפ של מינרייז מכיל 100% רכיבים טבעיים. המייקאפ יוצר מראה אחיד ורח לאור הפנים. הוא מתמזג על אור הפנים למראה נטול מייקאפ והרגשה כלילה. מרחנו מייקאפ מינרלי של מינרייז ומייקאפ נוזלי על עלי כותרת של פרח ואימתנו. תראו מה קורה לאחר 4 שעות. אנחנו במינרייז רואים יופי אחרת, ולא מוסיפים חומרים מנפט, טלק, חומרי שימור פרבנים, חומרי ביסום, חומרי צבע, כימיקלים סינתטיים וסיליקונים. כי זה לא בריא לאורך.